למה מחנכים ילדים בבית ספר שיש אבא ואבא? שני אבות, שתי אמאות. למה? מחנכים אותם לכל תועבה. אם ירצה רב להיכנס לדבר בבית ספר, אסור. אם ייכנס פדופיל לבית ספר, אז הם יסגרו את הדלתות ואומרים שזה שיעור חובה. לאן הגענו? ספרו לי אתם. על זה השם לא יכעס, אז מה אנחנו רוצים לעצמנו? לאן אנחנו חושבים ללכת? לאן ייקח את הבושה והחרפה שלנו? אני אומר, לא צריך גיהנום. יוסף הצדיק, שנגלה לאחים שלו. יוסף הצדיק שהתוודה לאחים שלו. אחרי 22 שנה שהם בטוחים שהם עשו את המעשה הכי נכון בעולם, שזה מה שהם מגיע לאח שלהם. ובסופו של דבר הם רואים שהוא צדק, ובאמת הם השתחוו לו, הוא המלך, והחלום שלו התקיים, והם בסוד אחר כל מה שהם עשו, זה הם נלחמו כביכול בעצתו של בורא עולם. אין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם.